אני חושב שיש פה משהו שהוא גדול, והוא קשור למשהו הרבה יותר נרחב בציבוריות הישראלית, וזה סוגיית הערכים. ולצערי הרב, אני מאוד מודאג מזה. יש כאן רוח רע, והמיידי, ועכשיו, והכאן, דוחק הצידה את הערכי והעמוק, ובעיניי לערכים יש חשיבות גדולה, ומצד שני אני מתבונן בעיניים קלות על השחיקה בהם, והאימום של הנושא הזה, השיח הוא זז מהמקום הערכי, השיח הציבורי, לפלילי, לשיח משפטי, האם זה פלילי או לא פלילי. טוב, ועוד קצין בכיר בצהל מחנך את העם. אני חושבת שמי שהכי זקוק פה לחינוך, זה ברור שזה אתה. כן. איתמר, אז... מוזמרת לנסות, רק 34 שנים לנסות. תראה, יש פה, אני חושבת שהאלוף אשל, הוא מבטא פה איזה דעה שביטאו גם הרמטכ"ל וגם סגן הרמטכ"ל, אני חושבת, וגם זה, שאלאור עזריה באמת הוא התפוח רקוב בהריסה הטהורה הזאת שנקראת צה"ל. מה התגובתך לדבר? בוא נגיד משהו לזכותו, לפחות הוא חיכה לסיים את התפקיד. אוקיי, זה צריך להגיד לזכותו, הולך לפשוט מדהים, לגיטימי לחלוטין. מה שמטריד אותי זה שני דברים. הראשון הוא שכמו שאמרת, לא נמצא עדיין הקצין שיחשוב אחרת. אני פחות רוצה מטכ"ל שכולם בו הם חבורה של משובטים שחושבים אותו דבר ושרים למרותו של רמטכ"ל. אבל תראו, אנחנו כל איזה יומיים, יש איזה קצין שמדבר, הצבא נתפס באיזה שקר וזה. בסוף כל הדברים האלה אפשר לאסוף אותם, לשים אותם בצד, כי הם יהיו בוועדת החקירה של אחרי המלחמה הבאה. כי נתקענו כרגע עם צבא שמחור ליחץ, שלא מסוגל להגיד את האמת, שלא מסוגל להתמודד עם זה שהציבור חושב אחרת ממנו, שמנסה לחנך את הציבור. ואם מישהו במדינה חושב שביום שיתחילו ליפול כאן טילים, פתאום אייזנקוט מלהתעסק בתוכנית של הראל סגל או באיזה טור של אלון שבת, פתאום יהפוך לאיזה מכונת מלחמה משומנת, המציאות תקה בו בבתי הקברות הצבאיים. אתה יודע, אבל צה"ל גדול יותר מהגנרלים שלו, זה עדיין יש שם חיילים ומג"דים, וזה מה איתמר. כן, אבל לאט לאט מסתבר שצה"ל צריך לקרוא לילד בשמו חונטה שמאלנית. בקצונה בצה"ל יש חונטה שמאלנית, ולא הפלא שטהל כהנא, שהיה קצין מצטיין, ואנחנו אותו זורקים. איתמר, קצת נסחפנו. לא, אני מפחד שהאנשים האלה שבידיים של אותו מפקד חיל אוויר, יש את הכפתור האדום שמחליט אם לפגוע או לא לפגוע. האנשים האלה זה כשל ערכי למדינת ישראל. חיל אוויר יצא למבצעים, אתה יודע, הפציץ את החברים של ארי בצוק איתן. אבל לא מבינים שצה"ל צריך לנצח, הם רוצים צבא של דוגמניות. חייב, מה את החוצבה של עורך הדין היקר נדב וייסמן, שהעז לדבר בנאום הסיכום שלו על תואר הנשק, כאילו הוא לא למד בבתי ספר טובים ויודע, וכאילו לא אדם אינטליגנטי, לא נתקלתי בחוצפן הזה. אני רוצה לומר לכם משהו, לא עשיתי על הוויקיפדיה, לא היה לי זמן. הוא נולד איפשהו, בין משמר העמק לרעננה לכפר שמריהו. הוא, שהמפקד חיל האוויר, בזמן שבצוק איתן, הוא אחראי למותם של 512 ילדים פלסטינאים, לפי מקורות המקורבים לאיתמר. למה מקורבים לאיתמר? כי החמאס הם מקורבים, זה אותם דעות. סתם איתמר, חולה עליך. דקה, הוא ידבר, הוא אשכנזי הזה ידבר על הפרנק מרמלה ויגיד זה ערכי, זה מוסרי, זה פלילי. אוקיי, רציתי לקלל עכשיו, אבל לא נעים לי ליד ענבל. טוב מאוד. אני מסכימה איתו. אני באמת חושבת שיש אובדן של ערכים לטובת הדבר, האג'נדה המיידית או הרצון העכשווי. אני רק חושבת שהוא לא מייחס את זה לצד הנכון. יש כאן אובדן של ערכים כמו זכויות אדם, כמו בכלל הדמוקרטיה ועל מה היא מושתתת, חופש ביטוי, הכל. כשיש לי משהו שנוח לי, כשאני רוצה להחליף את הממשלה, אז לא אכפת לי לא מתוצאות הבחירות ולא מזכויות אדם, ואני אסדר את זה כמו שאני רוצה, עד שתצא תמונה יפה. יש בהחלט אובדן.